מאז שהייתי ילד צעיר, אני זוכר את עצמי אפילו חותך גזרי עיתון מכל מיני עיתונים על הבם נצפה פה, הבם נצפה שם, שם את זה באיזושהי מחברת ופשוט נמשך לתחום הזה מאז שהייתי צעיר. וזה בעצם היה הבסיס. לפני בערך 4 שנים, או יותר אפילו 5, תמיד עקבתי אחרי סדרה של חייזרים מן העבר, שזה בין השאר גם הפקה של מופון העולמי. ומה שקרה, שהיה איזשהו פרק שאני רואה, כל הזמן מראיינים אנשים ממופון. מופון דירקטור של אריזונה, investigator מניו יורק. ואז אני שואל את עצמי, סליחה על הביטוי, who the fuck is מופון? אז נכנסתי לאינטרנט והתחלתי לקרוא על מופון ואמר, וואו, לזה אני מיועד, אני צריך להיות פעיל במופון ישראל. וחיפשתי לגבי מופון ישראל, וראיתי שיש שם בחור, דוקטור מסוים, יצרתי איתו קשר כי זה רק מיילים היו שם, והוא אמר לי, תראה חבוב, אני בן 76, וכבר עבד עליי הכלח, אני כבר זקן מדי, הקבוצה בזמנה הטובה כללה 70 אנשים, קשה פה בארץ, אף אחד לא מאמין, השמיים שייכים לחיל האוויר, בתכלס 16 שנה שהקבוצה הזאת כבר לא פעילה, אבל אם אתה תהיה נחמד, אז אני יכול להמליץ עליך. אמרתי לו, אוקיי, בוא תמליץ עליי ונראה מה יהיה. גם אני פניתי למופון העולמי, אמרו שישנם 4 אנשים מהארץ שהם רשומים, והם שולחים בקשה להגיש מועמדות לכל 4, ותוך חודש תקבל תשובה. אחרי שבועיים היה איזשהו חור קטן בתקרה, מרוב שמחה, כי קפצתי מרוב התלהבות, כי קיבלתי את התפקיד. ואחרי שנחתתי על השפה, אמרתי, אוקיי, אז יש לך טייטל, אתה קינג, אתה מלך, אתה... ואין לך נתינים, אין לך ארץ, אין לך מדינה, אין לך כלום. אז מה אתה עושה עם זה? ואז הייתי צריך לשבת ולחשוב איך אתה בעצם בונה קהילה בארץ, שהיא בעצם סניף של ארגון הכי ותיק, הכי גדול, הכי מורכב, הכי פעיל בעולם, ומה אתה עושה עם זה בארץ, עם כל הקשיים שיש. בשורה התחתונה פתחתי פייסבוק קבוצה, ולאט לאט צברנו עוד ועוד אנשים. והיום, אחרי 4 שנים, כי אנחנו ממרץ 2019, אחרי 4 שנים, וואלה, זה בדיוק 4 שנים, מרץ, אז אנחנו עם דף פייסבוק, קבוצת פייסבוק של למעלה מ-3,300 חברים. יש לנו אתר אינטרנט, ערוץ יוטיוב, ערוץ טיק טוק, ובטוח שעוד פספסתי משהו. אנחנו 11 מנהלים, עמותה רשומה מול רשם העמותות, אפשר לקרוא עלינו בגייטסטאר, הכל מדווח, רואה חשבון מלווה, עורך דין מלווה, מפגשים שמשתדלים לעשות אותם פעם בחודש. עד דצמבר היה לנו ירחון שהוצאנו כל חודש למנויים, פעילויות חברתיות, לפני כמה ימים עשינו פעילות לילדים לפורים, חילקנו מתנות לזה, כולל תחרות של ציורים לילדים בנושא של חייזרים ואב"מים, וזה אנחנו עושים כל שנה. אז אנחנו לא רק איזושהי קבוצה נחמדה בפייסבוק, אנחנו יוצאים לשטח, אנחנו פוגשים מאנשים, עושים פעילויות עם אנשים, הורים נניח לילדים, אז שאלו, רגע, מופון, מה זה מופון, מי זה מופון? וואלה, רגע, אז אולי נעשה איזושהי הרצאה ככה למבוגרים, שנכיר בעצם מי זאת הקבוצה הזאת, מי זה הארגון הזה, וזה בעצם מה שאנחנו עושים, אוקיי? ללמד את הציבור בנושא הזה. אני מזכיר קודם כל שכולם עובדים בהתנדבות. גם אני עובד בהתנדבות. יש לי את העבודה שלי, אני עוסק בתחום הביטחון, באיזשהו מוסד בנקאי גדול, וכולם עושים את זה בהתנדבות. אז התנדבות זה קודם כל, יש לך משפחה, ולהקפיץ ילדים, או בייביסיטר, או להביא אוכל הביתה, אז יש לך את העבודה שלך ואתה צריך לעשות, אז יש דברים שהם קודמים לפעילות במופון. אבל הזמן הפנוי שלך, בדברים שאתה אוהב וחוקר, אז אתה משקיע במופון. אז יש לנו 7 חברי דירקטוריון שרשומים מול רשם העמותות, אוקיי? והם מחויבים, והאחריות שלהם היא בדיוק כמו האחריות שלי מול משרד המשפטים. יש לנו עורך דין שהוא בודק לנו כל מיני חוזים, כי אם אתה מעלה דברים לאינטרנט ויש לך אתר, אז יש שם כללים וחוקים, אז הוא בודק לנו ועושה לנו את הדברים האלה. אסור לנו לצלם ילדים ולפרסם את הפנים שלהם.
ואם כן, אנחנו צריכים איזשהו הסכם חוזה ששני ההורים יחתמו, וזה על פי חוק. אוקיי, מי חותם, מי מנסח, מי עובד על זה, מי עובר על זה. אז יש לנו עורך דין שמטפל בדברים האלה, והוא גם עכשיו לקח על עצמו פרויקט שהוא רוצה להגיש בקשה לזכות הציבור לדעת מול הממשלה. יש עכשיו ממשלה חדשה, משרד מדע חדש, אנחנו מאוד סקפטיים, אבל זה התחום של העורך דין, סליחה. רואי חשבון, אנחנו עמותה שפתחה חשבון לפני שנתיים. אין לנו הרבה פעילות כספית, אבל גם את הפעילות הכספית צריכה להיות מבוקרת, ובשביל זה יש לנו רואי חשבון. הרואי חשבון גם עושה את הבדיקה וגם את הדיווחים מול רשם העמותות, לכן הכל עם חותמות וביקורת חיצונית. ובין השאר יש לו את הפינת הוויקיפדיה, זה בטוח ראית. הוא מעלה כל מיני אירועים שקרו באותו חודש, לפני הרבה שנים, כמה שנים וכו'. חוקר, בודק, אוסף את כל המידע הזה ונותן לנו את זה לעוס לכל הקבוצה. מעבר לזה, יש לנו הרבה מנהלים אחרים שכל אחד יש לו את התחום שלו, אוקיי? יש לנו מנהל שמפקח על כל האנשים שרוצים להצטרף. האם זה בן אדם פיקטיבי שסתם פתח משהו ורוצה להסתנן ולעשות בלגנים. האם זה מישהו שהוא צעיר מדי, בכל זאת זה תחום שהוא קצת יכול להיות מפחיד ועניינים. אז הוא מבקר את כל אלה שרוצים להצטרף לקבוצה. יש לנו מישהי שהיא עושה את התרגומים, הייתה עורכת הירחון שלנו. אז כל מה שקשור לתרגומים, קשרים עם חול, תרגומים מחול, זה התחום החזק אצלה, בין השאר היא עושה גם הרצאות במפגשים שעשינו. יש לנו עוד בחור שיש לו זיכרון פנומנלי. תשאל אותו כל שאלה על כל אירוע, מתי זה קרה, הוא יכול לתת לך עכשיו הרצאה של חצי שעה על האירוע הזה, שזה מדהים בפני עצמו. מעבר לזה יש לנו איש טכני, שהוא יש לו זום עסקי, כי הוא בעצמו עצמאי, והוא מתעסק בהמון המון דברים שהם טכניים, בונה עכשיו את הניוזלטר שלנו לחברים. אז כל מה שקשור להרצאות, חיבורים של כבלים, איך להביא את המצגת לפה, זה יש הטכני שלנו, מתעסק רק בדבר הזה. יש לנו את דן, שהוא גם כן זקן השבט אצלנו, יש לו המון ידע, הוא בעצמו גר בקדימה, יחד עם אביטל שגם כן גרה בקדימה, אז יש להם מלא סיפורים, כבר עשינו שם גם סבב מנהלים, לראות איך אנחנו עושים סיורים במקום הזה עם כל מיני ממצאים מדהימים. אז כל אחד יש לו את הנישה שלו, כל אחד תורם. יש לנו 2 גיוסים חדשים, יש לנו את ינון שהוא מנהל האינטרנט שלנו, צריך היה לרענן את האינטרנט עצמו מבחינת קישורים, מבחינת תכנים, מבחינת תצורה וכולי. זה התחום שלו, הוא פשוט מומחה בדברים האלה. יש לנו את מייקל שלקח לעצמו כל מה שקשור למדיה החברתית, פתחנו ותקתקנו עכשיו את הטיק-טוק ותחומים אחרים כמו אנימציות וכולי, אז כל אחד תורם משהו. אז כן, חסר לנו עדיין איש שיווק, וחסר לנו, הייתה לנו חברה שעשה לנו מוצרים של חולצות שפרסמנו והפצנו, וכובעים וספלים ועוד כל מיני מוצרים אחרים. אז אנחנו מחפשים גם חברה שתעזור לנו בדברים האלה. אנחנו כל פעם מתעסקים במשהו, אוקיי? ומנסים לפתח. משהו לא כל כך הולך, סוגרים, מנסים למשהו אחר. אבל כל אחד תורם טיפונת, והטיפונת הזאת יוצרת את הכלל, את הפעילות הזאת של מועדון ישראל. אז התשובה הזאת בעצם מחולקת לשתיים. קודם כל, העמותה רשמית הוקמה במרץ 2019. על ידי 7 חברי גרעין, שבינתיים פרשו מהם 2 והצטרפו אחרים, אבל היה קודם כל קשה מאוד לגייס אנשים לתחום הזה. כי כשהתחלתי לדבר, כן, אנחנו מקימים עמותה, אז התגובות היו בין, אחי, אתה באמת מאמין בשטויות האלה, לבין, איפה הייתם עד היום? ואת האנשים של איפה הייתם עד היום, ניסיתי לגייס. יש פה המון אחריות, כי אתה רשום כעמותה, אז אתה רשום מול המדינה, מול משרד המשפטים, ולא כולם רצו לקחת את האחריות הזאת על הכתפיים שלהם, ושזה התחום הטכני, פיזי במקום. למה לא פניתי לאורה? בתכלס,
לא כל כך הכרתי את אורה, כי עד שלא נכנסתי לחפש מי זה מופון, אני פשוט נדלקתי על מופון. עם הזמן ראיתי שאורה הם מאוד מאוד אמפיריים, מאוד מדעיים. כל דבר שהוא קצת סוטה וקצת נכנס לביזר, לדברים שאין בדיוק הסבר, וגם למדענים אין הסבר, אז הוא לא נכנס. והתחום הזה הוא כרגע רב הנסתר ממה שאנחנו יודעים. ואי אפשר לפתור המון דברים אם זה לא אמפירי, אם אתה לא מביא לי את הדוח המדעי או את הביקורת של המעבדה, אז אני לא מדבר על זה ולא חוקר את זה. והיום אנחנו כבר יודעים שיש משהו שהוא מעבר לזה. ראה C5, Cloud Encounter ברמה 5, שיש קבוצה בישראל שמנהל אותה סניר, אז יש פה משהו מעבר. האם אנחנו אמורים לתקשר עם אותם ישויות בצורה טלפתית? כן, לא. כרגע הם מתחילים להביא ממצאים של, יש משהו פה. כל הצילומים באינפרה אדום, של דברים שזזים לך בשמיים, אתה לא יודע מה זה, ואחרי שאתה מסנן את ה-ISS, תחנת החלל הבינלאומית, לוויינים, כוכבים, וזה בכל זאת משהו זז לך בשמיים, וזה כבר מצולם, וזה מתועד. אז מה זה? אני ראיתי בערך לפני 3 שנים 2 אב"מים, היו אורות מאוד מאוד חזקים כמו פרוז'קטורים. ישבתי עם הבת זוג שלי לשעבר בטיילת בתל אביב. ישבנו, צחקנו ממש על הטיילת, ראינו את החבר'ה משחקים שם כדורעף. יושבים, צוחקים, ופתאום משהו זז לי מול העיניים, ממש מאחורי הגב שלה. היו שם קצת שיפוצים וכולי, ואני בתת מודע כזה אומר לעצמי, 9 בערב, איזה קבלן עכשיו עובד בשעה 9 בערב? ואנחנו ממשיכים לדבר, ופתאום האורות האלה מתחילים לעלות מאחורי הגב שלה. עולים, וואו, איזה מנוף יש לו גבוה. מה, זה עוד מעט מגיע לעננים. ובאמת למעלה היו עננים, אפורים, ובאיזשהו שלב אני קולט שזה קצת מוזר שזה יהיה פרוז'קטורים, כי הגובה כבר כל כך גבוה, שזה לא יכול להיות פרוז'קטורים, ורגע, אז אולי אני רואה בעצם אב"ם, ואז הם נכנסו מתחת לעננים, ונעלמו, ואני יושב מול הבת זוג שלי, ואני אומר, פאק, עכשיו ראיתי, ולא צילמתי את זה. אז זו הייתה החוויה הכי חזקה אצלי. אימפקט, לא עשה לי אימפקט, כי אני בעניינים כל הזמן, אבל זה כן עשה מין וואו, אפקט של מה ראיתי, והנה ראיתי גם כן הבא, ואני יכול לעשות צ'קליסט. אוקיי, אני אעשה איזשהו סדר של איך זה עובד אצלנו. רוב המקרים שאנחנו חוקרים אותם מגיעים אלינו מהארגון הבינלאומי. מה זה אומר? כשישראלי מדווח כמו איראני או דרום אפריקאי או ברזילאי וכולי לארגון העולמי שלנו של mofon.com, זו המערכת הכי גדולה בעולם לאיסוף מידע וחקר, כי הם עובדים עם כל המעבדות הכי גדולות בעולם, אוניברסיטאות, מיקרוסקופים, טלסקופים, מומחים לגיאולוגיה, אסטרולוגיה, הכל, וחוקרים ומוציאים את הממצאים. עכשיו, להם הרבה יותר קל לשלוח את הבדיקות האלו, את הדיווחים האלה לארץ, כי פה יותר קל למדווח שמישהו מדבר איתו בעברית. ולא דרך מיילים של תכתובת, אז מה ראית וכולי. הדוחות הם מאוד מאוד מפורטים, ואנחנו הולכים לפי הדוחות של מופון של הארגון העולמי. זה יורד לרזולוציות, האם שתית לפני זה, האם אתה מרכיב משקפי ראייה, האם אתה מעשן סמים, מה המקצוע שלך, כמה ילדים יש כדי לראות את האמינות של המדווח, ויורדים ממש לרזולוציות עם המון סעיפים, והרבה יותר קל לעשות את זה ככה. לא מגיעים אלינו כרגע דיווחים ישירות. כן, היו כל מיני דיווחים מכל מיני אירועים בארץ, אוקיי? שקדמו להקמה שלנו, מן הסתם, אבל מי שבעצם חקר אותם זה או אורן, אוקיי? שהוא אחד הזה, זה עם הזיכרון הפנומנלי,
אביטל ודני שנמצאים בקדימה, והמון דיווחים היו בקדימה. אז הם אלה שהיו במקומות, הסתכלו, ראו, מדדו, יחד עם הארגון הישראלי מן הסתם, שגם כן בדק וחקר את זה. אז זה כרגע הפרוצדורה שאנחנו מפנים לארגון הבינלאומי, והארגון הבינלאומי מסתכל, אם הוא יכול לסגור את הנושא הזה שם, בארצות הברית הם סוגרים את זה שם, אם לא, אני מקבל דיווח, בוא תחקור. Tricky question. אני לא חושב שיש אירוע ממש ייחודי. היו פה כל מיני דברים מוזרים מאוד, מענק שהטביע את הרגליים שלו והיו עדויות על זה. המון אירועים, באמת, מכל מיני מושבים, וזה מעניין דווקא שהגיעו לכל מיני מושבים עם cattle mutilation, השחטת בקר או סוסים, כלבים היו וכולי, דברים מוזרים מאוד. קדימה, עם כל מיני ממצאים של אבנים, שאם תרצה נוכל להראות לך דוגמאות. מצפה רמון, ובין השאר פחות שומעים על זה, אבל הר גריזים. בהר גריזים יש המון תצפיות ועדויות על כל מיני אורות שמרחפים שם. אז זה גם כן נושא שאולי תרצה באיזשהו שלב לעשות עליו כתבה, ואם תרצה עזרה, נוכל גם כן. אז אין משהו ממש ספציפי. האירועים פה, אין הרבה אירועים שהם חריגים, אבל כשהם חריגים אז הם מאוד חריגים. אנחנו מחכים לאירוע הבא, שיהיה מעניין לפחות. אוקיי, עכשיו אנחנו נראה משהו מעניין מאוד, בינתיים נשים את הדברים האלה. 2 קוביות קרח. האבן הספציפית הזאת, נמצאה בקדימה, יום לאחר שהיו תצפיות של אורות. טענו שהאורות האלה נחתו שם בתוך היער. חבר'ה אחר כך עשו סיבוב, והם מצאו כמה גושים מאוד גדולים. בשורה התחתונה הדבר הזה זה סיליקון 99.9, ואפשר גם לייצר אותו בצורה פיזית, מדעית במעבדה, אפשר לזה, אבל זה לא מה שנמצא במעבדה, וזה נמצא פיזית בשטח, ויש לה כל מיני תכונות מיוחדות. אז בואו תראו. קודם כל, זה ממיס קרח בצורה מאוד מהירה. האבן עצמה היא מאוד קלה. זה נראה כמו מתכת כבד, ממש לא. תראו, פה כבר אנחנו רואים שלולית, שם זה אפילו עוד לא התחיל למס. ולא רק זה שזה ממיס קרח, יש לו עוד 2 תכונות מאוד מעניינות. א', הוא רגיש לחום ולקור. אז אם אנחנו אחר כך נחזיק את האבן הזאת, היא תהיה קפואה. כי הוא לוקח את האנרגיה של הקרח וסופג אותה. והדבר האחרון שהדבר הזה יוצר, הוא מאוד קשה. אז אנחנו יודעים שמה שחותך זכוכית זה בעצם יהלום, אבל גם הדבר הזה חותך יהלום. אז נוכל לעשות את כל הניסויים האלה ולראות. כרגע תראו איזה שלולית כבר מהממת יש לנו בצלחת, וניתן לזה עוד כמה שניות. האבן הקטנה הזאת היא בעצם חלק מגוש ממש גדול, שנמצא שם בשטח. כמובן היה צריך לנקות ולשטוף וכולי, וכשאתה לא יודע בהתחלה מה יש לך ביד, אז אתה עושה כל מיני ניסויים, ולאחר כל מיני ניסויים ובדיקות נמצא הדבר הזה. חוץ מהאבן הזאת נמצאו עוד כל מיני אבנים בצבע חום עם שוליים ירוקים. בחלק מהבדיקות שעשינו אז ראינו שהדבר הזה קצת רגיש לאלקטרומגנטיות באזורים מסוימים. מה שעוד נעשה על ידי פרופסור מסוים בארץ, לקחו את האבן השנייה, חתכו אותה במסור יהלום ושלחו למעבדה. אני אקצר את התהליך, אבל מה שמצאו זה 13 חומרים שלא נמצאים על כדור הארץ, אלא הם נמצאים על ידי זה שאסטרואידים ומטאורים נוחתים על כדור הארץ, מביאים כל מיני מינרלים וחומרים שלא נמצאים על כדור הארץ, וככה אנחנו מוצאים אותם פה. זה אומר שהם מאוד נדירים.
ישנם 15 כאלה בטבלה המחזורית. ליננטלים הם נקראים החומרים האלה, ונמצאו 13 מתוך ה-15 חומרים ליננטלים באותה אבן. אז גם אותה מנהלת מעבדה אמרה, אני נתקלתי פה ושם בחומרים שהם נדירים, אבל ריכוז כזה של חומרים במקום אחד, בסלע אבן אחת, את זה לא ראיתי בחיים שלי. בכל מקרה, אפשר כבר לראות ממש שלולית כאן, ופה ממש טיפות בודדות. יכולים לראות את ההשוואה. אנחנו מאמינים שהדבר הזה הוא ביי פרודקט של הרבה חום, טמפרטורות מאוד מאוד גבוהות, וכנראה איזושהי פסולת שהם השאירו אחריהם. אולי מין נפט או פיח, כמו שאגזוזים מוצאים לנו פיח, אז זה גם כן יצא החוצה. עכשיו, האבן הזאת כבר עכשיו היא קפואה, ממש קר להחזיק אותה, זה קר ממש, כאילו, זה כמו קרח. ואנחנו נחפש איזה כוס זכוכית. יש לנו פה זכוכית, אין לנו שום דבר פה. הדבר הזה נדבק כי הוא עדיין סופג. אנחנו נוכל לעשות חריץ. אתם רואים פה אותה? מרגישים את זה ואפילו רואים את זה. אז גם חותך זכוכית, גם סופג אנרגיה, ממיס לנו את הקרח, ובתכלס נמצא במקום שהוא לא היה אמור להימצא. שוב, זוכרים את הסימני שאלה? שוב, סימני שאלה. מאיפה זה הגיע? אנחנו כל כמה חודשים מגלים דברים חדשים. כל כמה שנים יש איזשהו שינוי בהמון תפיסות. אם פעם חשבנו שממשלת ארצות הברית היא מסתירה, אז עכשיו היא פתאום פחות מסתירה. והיא משחררת לנו כל מיני סרטונים, ומאשרת שכל מיני סרטונים שגלשו לרשת הם אותנטיים. הממשלה בדצמבר לפני שנתיים פתאום שינתה את הפרוטוקולים של הטייסים בנייבי, בחיל הים שלהם. אם עד עכשיו כל אחד שהיה מדווח במגדל פיקוח, למגדל הפיקוח, יש לי אור ירוק, יש לי אור אדום, קופץ לי מצד ימין, שמאל, טס במהירויות מטורפות וכולי, נוחת, היו מגיעים אנשים עם חליפות, אתה קפטן ככה וככה, כן. אוקיי, איפה הכונן מחשב שלך? תביא לי, בוא תחתום, אסור לך לדבר על זה, אסור לך לספר על זה, אסור שום דבר, ולא תודח, לא יהיה לך פנסיה, ילדים שלך לא ילמדו בקולג', כל הדברים שיכולים להפחיד אנשים שם, ושורה תחתונה, אנשים סתמו את הפה. ומלפני שנתיים, פתאום, וואו, הכל השתנה. מה השתנה? אתה יורד, אחרי שדיווחת וסיפרת שיש לך משהו, אתה ממלא תפסים, ויש קבוצה מיוחדת שאחראית על איסוף המידע הזה, ולוקחים ומתעדים את הדבר הזה, שזה דבר אחד. דבר נוסף, פתאום יש דיווחים שהסנאט אמור כל כמה חודשים להפיץ לציבור. איזה דיווחים היו? מה קיבלו? האם יש דברים חדשים? לפני כמה חודשים היה דיון בקונגרס, פעם ראשונה, מזה 50 שנה, על התופעה הזאת. דרך אגב, מופון היו בין האנשים שהביאו ממצאים והביאו כל מיני עדויות לקונגרס, גם במאמר מוסגר שם, לא בצורה הכי רשמית, מן לוביסטים, ומופון שהוא בעצם הארגון האזרחי הכי גדול בעולם שחוקר את הדבר הזה, להבדיל מארגונים שקמו כחלק מהממסד האמריקאי, פרויקטים, גודג', סאי, בלובוק האחרון ואייטיפ וכולי, אז כל הדברים האלה היו ממשלתיים. מופון הוא בעצם הארגון הבינלאומי הכי גדול, כפי שאמרנו, והכי ותיק, שהוא בעצם מכסה את כל העולם,
ועובד בשיתוף פעולה עם ארצות הברית, ונותן תמיכה, כי לפעמים יש לך מומחה שהוא בעצם מתנדב אצלנו בארגון, והוא בעצם איזשהו פרופסור באיזושהי מכללה, והוא נחשב לחוקר הכי בכיר בתחום הספציפי הזה, הוא לא עובד ממשלה. עכשיו אנחנו מעדיפים שהאנשים האלה לא יהיו עובדי ממשלה, כי ככה, מה שנקרא, הם לא משוחדים, ואין להם את הלחץ כמה שאפשר מן הסתם, מהממשל לסתום את הפה. אז אנשים שהם פרטיים ומתנדבים אצלנו בארגון, אז חוות הדעת יהיו מהימנות יותר. זהו באופן הכללי, בתחום הספציפי הזה, אבל זה כל הזמן יש התפתחויות, כל הזמן יש דברים חדשים. גם מבחינת הקדמה, אוקיי, שאנחנו מגלים עוד ועוד דברים, וגם מבחינת דברים היסטוריים, כי כל פעם מגלים עוד איזשהו אתר מגליתי בטורקיה, שמשוערך מלפני 4,000 שנה, עם כל מיני חיתוכים של פסלים ועמודים, שאנחנו משערים שלא הייתה טכנולוגיית חיתוך לייזר על כל מיני סלעים וכולי לפני 4,000 שנה, אז איך זה נבנה בכלל? אז כל פעם מגלים דברים היסטוריים, ומצד אחד, ומצד שני, חשיפות חדשות, גם מבחינת הממשלות וגם מבחינת ממצאים וגם טכנולוגיה חדשה. אז הכל משתלב ביחד. קודם כל צריך לציין שזה לא רק בממשל האמריקאי. כל ההיסטוריה פה היא די מקבילה, מין ראי, גם אצלנו וגם בממשל הרוסי לשעבר קומוניסטי. אנחנו יודעים על רוזוולט, אנחנו שמענו שמועות שהתרסקה שם חללית. הקטע שהתרסקה חללית גם ברוסיה, בדיוק שנה אחרי זה, בקפוסטין יער. אפשר להיכנס לגוגל וקצת לקרוא על זה. אז א', איך התרסקה, וזו הייתה אחת השאלות, כי בכל זאת זה אמורה להיות טכנולוגיה מאוד מאוד משוכללת, מה הם מופרעים, או הטכנולוגיה מושפעת מרדאר פשוט של שנות ה-40, משהו פה לא כל כך הסתדר, ועצם זה שגם התרסקה חללית ברוסיה, נתן איזושהי אינדיקציה קצת עולמית של האם אנחנו מקבלים טכנולוגיה חדשה, ומכיוון שיש שני צדדים, אז אוקיי, אז מישהו החליט שגם הצד השני מקבל את הטכנולוגיה הזאת, שזה סימן אחד. מעבר לזה, השמועות היו רק שמועות, לא ידענו באמת אם בוב לזר חקר שם, כפי שהוא טען, כמה צלחות שהתרסקו שם, עד שלפני חצי שנה ה-CIA שחרר מסמכים מסווגים אחרי זכות הציבור לדעת, אחרי 50 שנה, ואחד המסמכים הוא בעצם מזכר מראש ה-CIA לנשיא, והוא שואל אותו, איך אתה רוצה להתייחס בתקשורת בנושא של 3 החלליות שהתרסקו? כל הקהילה הייתה קצת בהלם, כי זה נתן לנו שתי אינדיקציות. אחת, על משהו באמת התרסק שם, אוקיי? וזה מסמך רשמי ראשון של ממשלת ארצות הברית שמשהו התרסק. והדבר השני זה, כולנו שמענו או שיערנו שזה חללית אחת. פתאום אנחנו מדברים על 3. אז רגע, אז אם היו 3, אז שוב, תוספת לדברים של בוב לזר, שטען שהוא עבד שם ועשה reverse engineering, זה חיזק את הדברים שלו. ששאלו אותו, אוקיי, מה מניע את הדברים האלה? אז הוא אמר, יש חומר שנקרא אלמנט 115. אז כולם צחקו עליו, אנחנו בקושי הגענו לאלמנט 92 או 98 באותה תקופה, ואמרו, 115, אין דבר כזה. ולפני כמה שנים, 2 מדענים רוסים הצליחו לייצר במעמדה, בשבריר שנייה, אלמנט 115. אז רגע, אם אנחנו יכולים לייצר את זה, אז אולי הטכנולוגיה של אותם גורמים ייצרו את זה כבר לפני הרבה שנים. הם יודעים גם איך לשלוט בזה. אז אולי באמת יש אלמנט 115 שמניע את הדברים האלה. אז כל הזמן יש לנו התפתחויות, כל הזמן יש לנו דברים שאנחנו מוצאים. הממשלות כשלעצמן קיבלו איזושהי החלטה דאז להסתיר. ראה שאמרו בהתחלה שהתרסקה חללית, ואחר כך זה היה בלון, ובאמת עשו כמעט כל דבר אפשרי כדי להסתיר את התופעה הזאת. יחד עם זה,
בקבוצת המחקר הכי גדולה של הממשלה, הפרויקט של הספר הכחול, הבלו בוק, נחקרו למעלה מ-12,000 מקרים. עכשיו, מקרים זה לא שאתה רואה סתם איזשהו אור בזה, אלא משהו שבאמת הייתה איזושהי השפעה. בן אדם אומר, כן, הייתה איזושהי חללית שהייתה מעל העצים, ואתה מגיע למחרת כדי לראות האם יש ממצאים, אתה רואה שכל צמרות העצים שרופים. אז יש איזשהו ממצא, משהו עבר שם, אנחנו לא ראינו חללית, לא צילמנו חללית, אבל משהו שרף את צמרות העצים. אז דוגמאות כאלה ויותר מעמיקות, נחקרו למעלה מ-12,000 כאלה. ומתוכם 701 נמצאו, וואלה, אין לנו הסבר. אז צמרות עצים יכול להיות גם כן, אנחנו לא יודעים מה שרף את הזה, אולי היה מטאור קטן שעף שם, אולי לא, אבל מטאור היה צריך, אם הוא כבר שרף אותם, אז הוא כבר חדר את האטמוספירה, אז היה צריך להימצא איזשהו ממצא על האדמה, איזשהו מטאור, גם אם קטן, ולא מצאו שום דבר. אז תעלו השערות אחרות. אין בדיוק השערות אחרות. אז רגע, אז בואו נבדוק את העד. אולי יש עוד עדים. וככה הדברים האלה מתפתחים. אז לאט לאט נאספו עוד ועוד ממצאים. מה קרה שיש איזשהו שינוי? אני חושב שכל הטכנולוגיה והממצאים שהיום אנשים אזרחים יכולים לתעד, לצלם וכולי, שזה דבר אחד, כולל השפעות של מופון, כי זה בעצם כל העולם אנחנו מתעדים. והקטע שאולי גם חל איזשהו שבירה בחומה של המדיניות של ארצות הברית. כי לאט לאט מרגישים שהחומה הזאת נפרצת מכל מיני פינות. פתאום משחררים סרטונים, פתאום מאשרים סרטונים, פתאום אומרים כן, יש לנו ממצאים, אנחנו לא יודעים מה זה. וכמו שזה קורה בארצות הברית, אז זה קורה גם ברוסיה. לדוגמה, לפני איזה, נדמה לי שנתיים, ראיתי איזשהו סרטון ששוחרר לרשת. רואים כתבת צעירה, מרעננת את ראש הממשלה, לא את הנשיא, אלא ראש הממשלה של רוסיה, דובנבוב, ושואלת אותו, מה אתה עושה כשאתה נכנס לתפקיד? אז הוא מנסה להסביר לה, יש לי כל מיני קלסרים, אני צריך לקרוא אותם, ללמוד מה קורה, איזה קלסרים יש לך? יש לי קלסרים על מצב ראשי הנפץ בארצות הברית, כמה מאיימים עלינו, כמה ראשי נפץ, כמה בסיסים בליסטיים יש להם וכו'. אמרתי, אוקיי, מה עוד יש לך? יש לי מצב של כל החייזרים שמבקרים ברוסיה, ופתאום יוצא, מה יש לך? כן, יש לנו מעקב אחרי כל אלה שנמצאים ברוסיה ומסתובבים בקרבנו. אז היא לא יודעת אם לצחוק או לבכות, כלומר, הוא עובד עליה, לא עובד עליה, אז היא שואלת אותו, אוקיי, אז כמה כבר כאלה יש? הוא מסתכל עליה ואומר, את יודעת שאני לא אוכל לענות לך על השאלה הזאת. קאט. אוקיי, עכשיו, זה רוסיה, חבר'ה, זה לא נס ציונה. שם כל דבר מבוקר. אז אם כל דבר מבוקר, איך זה שהסרטון הזה גלש לרשת? מה זה אומר? שהוא לא גלש לרשת, אלא הגלישו אותו לרשת. אז למה הממשלה, נקרא לזה ככה, או פוטין וזה, ירצו להוציא ולשחרר סרטון כזה לרשת? האם יש פה גם כן איזשהו ניסיון קצת להנגיש את התחום הזה, וקצת פחות להפחיד את העם בצד הרוסי מן הסתם לתופעה הזאת? שוב, זה סימני שאלה, אנחנו לא יודעים בדיוק את התשובה, אולי עוד 10, 20, 30, 50 שנה נדע, אבל זה מאוד מעניין, למה סרטון כזה גלש לרשת? אז יש שינוי בכל העולם. בוא נאמר, קודם כל, ניסיתי להשיג את פרופסור אשד, דיברתי עם אשתו, וזה הקצה החוט הכי ארוך שהצלחתי להגיע. לא ויתרתי עליו, כי אני חושב שבגילו הוא נכס, שאנחנו חייבים לדעת מה הוא יודע, ושקצת יפיץ את זה ויספר. הוא לא הראשון, אוקיי? אז לא הופתענו יותר מדי. אם ניקח גם כן בן אדם מאוד גדול ודגול, פול הלייר, שנפטר לפני איזה חצי שנה בערך,
היה שר ההגנה של קנדה. בכל זאת, מדינה מאוד מאוד גדולה, תפקיד מאוד מאוד בכיר, והוא אמר, חבר'ה, לא רק זה שאנחנו לא לבד, הם חיים בקרבנו, ישנם עשרות סוגים שמסתובבים פה. הם חלק מאיזושהי קונפדרציה בינלאומית, ומנסים להכין אותנו שלאט לאט נצטרף אליהם. אז מה שפרופסור אשד אמר, זה מתחבר לי למה שפול הלייר אמר, שאנחנו כרגע עדיין לא מוכנים, אבל מכינים אותנו. האם באמת מסתובבים פה 20 סוגים או 40 סוגים? בתכלס, זה לא משנה. מה שהוא אמר, הוא טען לפחות בספר שהוא בקשר, או היה בקשר עם נאסא ואסטרונאוטים ואנשים שבתחום של האסטרונומיה ומחקר, והוא אמר, חבר'ה, דיברתי איתם, אחד על אחד, אנחנו לא לבד פה. אז נכון, זה מוזר, ועובדה שאחרי שהוא יצא עם ההצהרה הזאת, אז הוקיעו אותו מהקהילה המדעית, הוא קצת ירד למחתרת, קצת הרבה אולי אפילו, אבל הוא לא הראשון. ההבדל בינו לבין פול הלייר, שפול הלייר עשה המון והסתובב בעולם, ועשה המון מסיבות עיתונאים, והפיץ את זה ודיבר על זה, ולא פחד לקבל ביקורת, והיה בין המובילים בתחום הזה. הוא לא היחיד, היו עוד, אבל בין הבכירים שעשו את זה. וחיים אשד, מסיבותיו, הוא החליט להשתיק את זה. אולי בגלל שזה ישראל, ויותר קשה פה, ופחות מאמינים, וכל השמיים שייכים לחיל האוויר, גם יכול להיות. אבל אני חושב שהמקום הוא לבוא ולהוציא את זה החוצה. אוקיי, אפשר לשים את הראש כמו בת יענה באדמה ולהגיד שום דבר לא קורה מסביבי, שכל הזמן יש דברים שהם unexplained, אנחנו לא יודעים. אז אין בעיה, אתה לא חייב להאמין, בוא תחקור, בוא תראה כל מיני תופעות שאין לך, לפי מה שאנחנו יודעים מבחינת פיזיקה וכימיה ודברים כאלה, אין לנו הסברים אליהם. בואו נחפש את ההסברים, בואו נמצא אולי משהו פיזי, אולי מנטלי, יש פה המון דברים שאנחנו לא יודעים. אז בואו כולנו ביחד, נבוא ביחד ונחקור. וזה מה שמופון עושים. חוץ מהקבוצה, הקהילה בפייסבוק, יש לנו קבוצת וואטסאפ. הקבוצת וואטסאפ היא מאוד מאוד פעילה, וכל מי שרואה משהו, חושב על משהו, פשוט מעלה. ולא מפחדים לקבל ביקורת. אנחנו מאוד קשוחים לגבי צורת דיבור ולא גינונים כאלה ואחרים, כי מקבלים מטרה אחת, מדבר יפה, אם לא אתה בחוץ. מאוד קשוחים בדברים האלה, ונותנים גיבוי. ולפעמים מסתננים אנשים שזה, מה אתם עושים שטויות, לא רציני ולא זה, אנשים עפים החוצה. המטרה היא שיהיה מקום שאנשים יוכלו להוציא את הדברים, לספר על האירועים שקרו להם. מין קהילה, מין בית לאנשים שאם חווית משהו, עברת משהו, ראית משהו, אין לך עם מי לדבר, בוא, דבר איתנו. כי גם אנחנו חווינו, גם אנחנו ראינו, אוקיי? וזה המקום. ולהבדיל מקבוצות אחרות, שזה יותר ברשת, יותר להעלות תכנים, וזה גם בסדר, כי זה מעלה מודעות וכו'. אבל אנחנו רוצים גם את הקהילה, לעטוף את האנשים האלה. אני חושב שהדבר הזה מורכב, הוא מורכב מגם וגם. אנחנו יודעים, לפי גם התיאוריות של איינשטיין, שאפשר לעוות את הזמן. אז האם מגיעים אלינו מהעתיד? האם אנחנו מבקרים אותנו מהעתיד כדי לשמור עלינו מכל מיני השמדה גרעינית רדיואקטיבית? גם יכול להיות. הקטע שיש יותר מדי עדויות על אנשים שהם טוענים שהם נחטפו או נחשפו לכל מיני יצורים כאלה ואחרים, שהעובדות הן כל כך כבדות, שאתה לא יכול לשלול את זה. אנשים שעוברים היפנוזה, אנשים שעוברים טיפולים, עדויות של כמה אנשים שעברו דברים דומים מאוד, והם לא מכירים, אחד בהודו ואחד בגואטמלה. אז יש פה משהו שהוא קצת מעבר, ואת זה אנחנו מנסים איכשהו לאחד ביחד. האם כולם הם חברי קונפדרציה בינלאומית שכל מי שרוצה עוצר פה? אני מאמין שלא. מכיוון שהתיאוריה כרגע שאם הם היו רוצים או מישהו מהם היה רוצה להשמיד אותנו, הטכנולוגיה כל כך משוכללת
שהיו עושים את זה בשנייה. זה כמו אנחנו ונמלים. אתה רוצה, אתה יכול לדרוך על הנמלה, היא תמות בשנייה. אתה לא עושה את זה. אז הם לא עושים את זה לנו, ויכול להיות שיש להם איזושהי אג'נדה לעשות משהו, אוקיי? אנחנו מאמינים שכרגע הם יותר עוזרים לנו ושומרים עלינו, בייחוד מעל כורים אטומיים, כורים גרעיניים, בסיסים עם טילים בליסטיים, שיכולים להשמיד אחד את השני. אבל זה מצד אחד, ומצד שני כורים אטומיים. היה פוקושימה ביפן לפני כמה שנים, צונאמי הרס שם כור גרעיני לחשמל, ובמשך כמה ימים היפנים דיווחו שיש שם אב"מים, אורות מעל הזה. אין להם שום סיבה אחרת להסתובב שם יותר מדי, ובאמת בעזרת כנראה אותם גורמים חיצוניים, אז במהירות יחסית הכור התקרר. נכון, הם גם כיסו את זה במלט, והיו כמה יפנים שנהרגו כחלק מרדיאשן, אבל לפחות מה שטענו, שאם לא הייתה במרכאות או שלא במרכאות עזרה חיצונית, אז היה או שלא היו מצליחים, או שהיה לוקח להם הרבה יותר זמן, ואז יותר אנשים היו מתים מלהיכנס לאזור הזה ולשים את המלט ולנסות לחסום את המקום. אז הם כרגע, גם באוקראינה דרך אגב, עכשיו אנחנו מלחמת אוקראינה, עברה שנה, כל הזמן יש שם מעל הכור, שהרוסים שולטים, לא שולטים שם וכו'. כל הזמן תצפיות על אורות שמסתובבים מעל הכור. אז למה דווקא שם? אז כנראה הם כן שומרים עלינו, וכנראה לא רוצים להשמיד אותנו, כי מן הסתם היו רוצים, היו עושים את זה. מי מגיע? אז אנחנו משערים שמגיעים כל מיני נבחרים שהחליט, או איזושהי פדרציה או מישהו אחר, החליט שהם יהיו אלה שהם בקשר עם הממשלות סלש אירועים מיוחדים, וכן יבואו וישמרו עלינו. האם חלקם דרואידים? יכול להיות. האם חלקם היברידים, שזה איזושהי טכנולוגיה משולבת של חייזר עם איזושהי טכנולוגיה פיזית? גם יכול להיות. יכול להיות שמה שהתרסק זה לא היה יצורים חיים אמיתיים, אלא משהו משולב, או סוג של רובוטים חיים עם תאים חיים. הכל יכול להיות. עד שדברים לא ישחררו, אז אנחנו לא נדע. אבל מהבחינה הזאת זה דבר אחד. בקטע המטאפיזי, אם יש לנו את C5, שמתקשר בצורה טלפתית ומבקש שהם יראו את עצמם או יראו סימנים, ובחלק מהמקרים, מועט מאוד, אבל עדיין יש מקרים שרואים באמת תזוזה מיוחדת בשמיים, אז אולי כן יש איזשהו קטע שהוא מעל הפיזי, הוא מטאפיזי. דיברו על המימד החמישי, אפילו המימד השישי, אוקיי? מעבר בין מימדים, עתיד, הווה. אז אני מאמין שזה איזשהו שילוב של הדברים האלה, וככל שאנחנו נתבגר, אם נשאר בחיים מספיק כדי לדעת, אז נוכל לדעת. אישית, אני לא זוכר, אוקיי? אבל היו לי כל מיני דברים מוזרים. עכשיו, כל אחד לוקח את זה בצורה אובייקטיבית. אני עבדתי תמיד עם מספרים, ועשיתי מטעם רשות ניירות ערך, קורס של יועצי השקעות, אז מאוד אמפירי, מאוד, הכל כזה ישר, מסודר, מספרים וכו'. בן אדם נורמטיבי, בחורף, שמיכת פרוך, קם בבוקר, הולך לשירותים, מתרוקן, מגיע לצחצח שיניים, מסתכל במראה, ואני קם בבוקר ואני רואה שיש לי 5 עיגולים בגודל שעולה מבחינת הקוטר, וזה כאילו שמישהו בא על החזה והחזיק אותי, או לחץ לי על הזה. בת זוג שלי אצבעות דקות. אז גם אם זה היה היא, באופן התיאורטי זה לא היה אמור להיות ככה. לא ישנתי על שום דבר, זה החורף, שמיכת פרוך וכו'. וזה נעלם אחרי 20 דקות. למזלי, צילמתי את זה. אז מה זה? האם אני נחטף, אני לא זוכר שום דבר, היפנוזה עדיין לא עברתי, קצת מפחד אם להגיד את האמת, אבל סימן שאלה. אז זה קרה פעם אחת.
בפעם אחרת אני קם עם סימן של עיגול על הבטן. ושוב, ניסיתי לקום, קודם כל צילמתי את זה. מה זה? לא ישנתי על שום דבר עגול, בטח לא כוס, כי זה קצת כוס גדולה. מה זה? אז זה דברים פיזיים, עליי, על הגוף. שוב, לא יודע מה זה, אין לי הסבר מה זה, אני אשמח לשמוע הערות, אנשים יכולים לכתוב ולהביע את הערות, אבל אני לא יודע עד היום מה זה. תוסיף לזה שבשני חורפים שונים, אנחנו קמים בבוקר, ועל השמשה החיצונית שבין הסלון למרפסת, במרפסת קר, בסלון חם, מופיעים לי 3 עיגולים עם משהו שנראה כמו דמות על הצד. עכשיו, 3 העיגולים, בתוך כל עיגול, היו עוד 2 עיגולים. מה ההיגיון אומר? אוקיי, משהו בתהליך הייצור של אותם פלטות, ויטרינות גדולות כאלה, השאיר משהו אולי בחלק הפנימי, והקטע של הלחות יצר איזשהו דפוס של עיגולים. עכשיו, בכיוון שעברנו תמ"א 38, אז פניתי ליצרן, ושאלתי אותו, תגיד לי, איך אתם מייצרים? יש מצב שאני אקבל 3 עיגולים בצד אחד למטה של פלטה של ויטרינה? הוא אומר לי, תראה, זה לא סביר, ואני אגיד לך למה. יש 2 שיטות ייצור. כמובן שכל פלטה כזאת עוברת את ההטבעה של הזכוכית, ואחרי זה ציפוי, ואחר כך אנטי-רפלקשן, ועוד כל מיני ציפויים כדי נגד שריטות וכו'. אבל אנחנו מעבירים אותו ב2 שיטות, או וקום אחד גדול באמצע, או כדי לשמור על האיזון, כדי שזה לא ייפול, אז יש לנו 2 וקומים, אחד בחלק העליון יותר ואחד בחלק התחתון יותר. לא יהיו 3, כי לא צריך 3, בטח לא בצד אחד, כי זה יוצר אי שיווי משקל. אז זה לא הגיוני מה שאתה אומר לי. אני אומר לו, תודה רבה. עכשיו אני מפנה אליכם את השאלה. אוקיי, מה זה יכול להיות? אז יש לנו 3 עיגולים, בכל עיגול עוד 2 עיגולים בפנים, ומשהו שנראה כמו דמות בין 3 העיגולים. וזה מאוד סקרן אותי. האם יש את הדבר הזה בעוד מקומות? האם זה נחשף העיגול בתוך עיגול בתוך עיגול בעוד מקומות? והתברר שכן. מערה מאוד מאוד עתיקה בצרפת, שכל המערה מלאה בעיגולים כאלה. כל מיני אתרים, מדבר בסין, שהיו שם 3 עיגולים שמצאו. ואם תחפשו באינטרנט, אז תוכלו למצוא את הסימון הזה, ותמיד הסיפורים של הפולקלור שחקרו, היה קשר עם האלוהים, אוקיי? או משהו שנחת מהשמיים, האלוהים הגיע מהשמיים, וכדי שאנחנו נזכור שהם הגיעו מהכוכבים, אז הם חרטו את זה, או על האדמה, או על הקירות של המערות. אז מה הם מנסים להגיד פה? מסמנים לי את העיגולים האלה על השמשה, של שמנו לב עליך, סימנו אותך, אנחנו עוקבים אחריך, אני לא יודע. אבל זה מוזר, וזה שנה אחרי זה קרה בדיוק אותו דבר. אז שוב, לשיפוטכם, אני אשמח לשמוע כל הצעה. כבר העלינו את זה לכל מיני חוקרים שקצת מכירים טכניים. אין תשובות. ופה אנחנו חוזרים קצת למטאפיזי של דברים שהם קצת מעבר. שמעתי על התופעה הזאת, אני מכיר את הסיפור שלו, הוא באמת הפסיק לחקור אחרי זה כי הוא
פחד מאוד. מדי פעם שומעים על אירועים דומים. אני היום מאמין שאיזושהי קבוצה, או שלנו בעתיד, שחוזרת אחורה, וכדי שאנשים לא ייעלמו כי הם חוקרים את התופעה הזאת, שהממשלה לא תעלים אותם, כפי שקראו לכמה וכמה חוקרים, אם יש איזושהי סכנה ממש מהותית לאותו בן אדם, אז מגיעים אליו ומבקשים ממנו להפסיק לחקור. אני אישית לא חוויתי משהו בסגנון הזה, אבל חוץ מהדבר הזה ישנם עוד מלא אירועים דומים, כמו של בן אדם שמתעורר בבוקר, ומרגיש שכאילו יושבים לו על המיטה. והוא מתעורר ורואה בלונדינית, מהממת, מסתכלת עליו, מלטפת לעצמה את הבטן, ועושה ככה, ומתפוגגת. עכשיו, הבן אדם בטוח שהוא עדיין באיזשהו חלום או משהו כזה, ואז הוא רואה עוד מישהי, כהת שיער, עם שיער שחור, עם עיניים מלוכסנות, אסיאתית כנראה, יושבת בקצה של המיטה, וגם כן פתאום היא מתפוגגת. ואז בן אדם, וואו, איזה חלום מוזר היה לי עכשיו, והוא בא לקום, ואז הוא רואה שערה בלונדינית על המיטה. אז הוא אומר, לא זכור לי שהייתי עם איזושהי בלונדינית במיטה הלילה. הוא לוקח את השערה הזאת, שם באיזושהי קופסה, ובאיזשהו שלב הוא אומר, אני חייב לדעת מי זה, מה זה, כאילו חלמתי, לא חלמתי, מאיפה השערה הזאת צצה. הוא לוקח את השערה הזאת למעבדה, ושואלים אותו כל מיני שאלות מוזרות. אומרת, מאיפה השערה הזאת? הוא אומר, מצאתי אותה אצלי ככה וככה. למה אתה שואל? כי אין שערה כזאת על כדור הארץ. הוא אומר, מה זאת אומרת אין שערה? השערה שקופה. אין שערות שקופות. גם לא כלבים, אין בעל חיים עם שערה שהיא שקופה. השערה הזאת הייתה שקופה. מאיפה הבאת את הדבר הזה? אז הוא מספר להם את הסיפור, ואז הם אומרים לו, תקשיב, זה נהפך לעוד יותר מעניין, כי עשינו בדיקת DNA לשערה שכביכול לא אמורה להיות קיימת על כדור הארץ, וה-DNA הוא מאוד מאוד מעניין, כי הוא מורכב מהמון DNAים של כל מיני גורמים מאפריקה, מאסיה, מאירופה, מין שילוב של DNA מכל מיני מקומות שאתה לא נחשף לזה. אתה רואה מישהו מאפריקה, אז יש לו 60-70% גנים אפריקאים, ועוד פה ושם קצת תוספות. אותו דבר דרום אמריקה, אותו דבר אסיה, אותו דבר אירופה, ופה זה פחות או יותר היה מחולק, וה-DNA היה מורכב מכל מיני דברים. אז שוב, סימן שאלה, מה הולך פה? אוקיי, הגענו לאיזושהי שאלה שהיא מורכבת קצת. אבל 85% מאוכלוסיית העולם בכלל היא עם סוג דם שהוא פלוס. פלוס מה אומר? RH, רצסיבי, יש להם תוספת חלבון לדם שלהם, לכדוריות הדם. 15% בלבד מאוכלוסיית העולם אין להם את הדבר הזה. מוצאים גם שמלפני 25 עד 30 אלף שנה לא היה את הנגטיב, אוקיי? זאת אומרת, כל אוכלוסיית העולם הייתה עם פוזיטיב, עם התוספת של החלבון הזה, ורק מלפני 25 אלף שנה ומטה, אוקיי? 30, 25 ומטה, לאט לאט מוצאים פה ושם אנשים שחסר להם החלבון הזה. עוד דבר שהוא מעניין, שהאנשים שיש להם דם נגטיב הם מאוד מאוד נדירים. בארץ זה בין 1% ל4%, אוקיי? A מינוס זה 4%. זאת אומרת, 100 אנשים, תחשבו 100 אנשים בחדר, שזה המון אנשים, 4 אנשים בלבד יהיו עם סוג הדם הזה. A ו-B ו-AB עוד יותר נדירים, זה בין 1% ל3%. מה קורה בשאר העולם? זה בישראל. שאר העולם, אפריקה זה בממוצע 1%, הכל. סין אותו דבר. ארצות הברית זה נע בין 4-7% ל-12%, ותכף אני אסביר גם למה. והדבר הכי מעניין זה באירופה.
כשאנחנו מסתכלים על המפה, אנחנו רואים את רוסיה בצד ימין, ולפי המפות שאנחנו למדנו בבית ספר, ולאט לאט אנחנו הולכים שמאלה. רוסיה מעל סין 1%. וככל שאנחנו מתקדמים שמאלה על המפה, שאנחנו מתארים אותה של אירופה, אנחנו מתקרבים לאזור של צרפת וספרד, ואנחנו מגיעים לאזור שנקרא חבל הבסקים. ותכף נגיע לחבל הבסקים. מה שמעניין זה שככל שאנחנו מתקרבים לאזור הזה, אחוז ה-RH נגטיב הולך וגדל. הוא אחוז, אחר כך זה בממוצע 4%, אחר כך 7%, אחר כך 12%, וזה עולה ועולה ועולה, עד שאנחנו מגיעים לחבל הבסקים. עכשיו, חבל הבסקים זה חבל, זה כמו בקעת אונו. יש לך גם את יהוד ואור יהודה וקריית אונו ועוד יישובים, אז יש כל מיני ערים. אז בחבל הבסקים גם כן יש כל מיני ערים, ואחוז ה-RH נגטיב נע בין 35% עד 50%. זה אומר, בעיר מסוימת, אחד מתוך 2 אנשים הוא RH נגטיב. שוב, סימן שאלה, מה הולך פה? אז היום משערים שהשינוי התחיל שם, בחבל הבסקים. מי גרם לשינוי? אנחנו לא יודעים. האם זה היה שינוי אבולוציונלי, לפי כל מיני פלגים בנצרות, מריה מגדלנה בעצם התעברה שם, ומשם כל הקטע של נצרות התחילה. כל גורם מנסה איכשהו לקחת את הזה. מדענים עד היום, ואתם מוזמנים לבדוק אותי, לא יודעים למה זה התחיל ואיך זה התחיל, ומה יצר את זה. אם אנחנו ניקח את זה לתחום שלנו, אז כן, יכול להיות שגורמים חיצוניים מחוץ לכדור הארץ, יצרו שם את השינוי, החליטו להוריד את החלבון הזה מהסוג דם שלנו, מסיבות תם שלהם, אוקיי? דבר שמשם זה התפלג והתפצל והתפשט בשאר העולם. ולמה אני אומר את האופציה הזאת? כי אחוז מאוד מאוד גדול של האנשים שטוענים שהם נחטפו ואו מתעניינים בסוג הזה של הבאמים החייזרים, אחוז מאוד גבוה הוא עם RH נגטיב. עכשיו, זה לא הגיוני, אוקיי? זה צריך להיות מחולק פחות או יותר לכלל האוכלוסייה. אבל זה כמו שאתה רואה סרט טבע על יערות ברזיל. יכול להיות שאתה, וואו, איזה יופי, מדהים וכולי. מישהו אחר רואה סרט על האוקיינוסים. אני חייב להיות שם, אני מת על ים, יש אנשים שחולים על דבר ספציפי, אוקיי? אחד על יערות, אחד, אם אני לא מתחיל את היום בים, אל תדבר איתי בכלל. למה ים? ים לא מדבר. אבל לך, אולי כן זה מדבר. מישהו אחר, עתיקות, וואו, מרתק אותי. אנשים אחרים זה לא מעניין אותם. ואחוז גבוה של אנשים, יותר ויותר, מתעניינים בתחום הזה של הבאמים החייזרים. ואותם אנשים, יש להם סוג דם נדיר. למה? אין לנו מצב שמישהו שאוהב עתיקות, יש לו סוג דם נדיר או תחום אחר. אבל בתחום הזה כן. שוב, סימני שאלה, חבר'ה. סימני שאלה, עוד סימני שאלה ועוד סימני שאלה. אני לא שולל שום דבר, כי ככל שהטכנולוגיה משתכללת, פתאום אנחנו מגלים כל מיני דברים חדשים. בן אדם שטוען, אני בקשר עם חוצנים וכולי, יכול להיות שהוא באמת בקשר עם חוצנים ויוצר איתם איזושהי קומוניקציה, לא בתדר שאנחנו מכירים של דיבור, אלא בקטע מדיטטיבי, קטע של טלפתיה או כל תחום אחר. שוב, אני בן אדם שמשתדל להיות כמה שיותר אמפירי. תוכיח לי משהו שהוא נתן לך איזשהו ידע שרק אני נניח יודע, והוא אומר לך ככה וככה יש, או ככה וככה קרה לך, ואף אחד לא יודע שקרה לי, או כל דבר אחר, אז זה יהיה יותר מהימן. היום גם יש אנשים, וזו כבר תופעה שרצה כבר כמה שנים טובות, שמטפלים, הם מרפאים על ידי חייזרים. אוקיי? יש לנו את דביר שבינתיים נפטר, הוא הוציא גם שני ספרים, אז האם באמת יש טיפול שאנשים מגיעים לשם ויוצאים משם שלמים יותר, ללא מחלות, מטפלים בהם בכל מיני ניתוחים שלא הצליחו או כל דבר אחר? האם זה אוטוסוגסטיה של בן אדם שכל כך מאמין שהם יכולים לעזור והוא מרפא את עצמו? כן, גם יכול להיות.
אז הכל אנחנו לוקחים בערבון מוגבל. אבל אני לא שולל את זה, כי אנחנו היום כבר בתודעה אחרת של להיות קצת יותר פתוחים, להבדיל מארגונים אחרים. קצת יותר פתוחים, עם ראש פתוח, לנסות להבין, ויחד עם זה, כבדהו וחשדהו, לראות מה זה, איזה הוכחה יש לך, מה אתה יכול להסביר לי, האם עוד מישהו חווה משהו דומה, שיכול לאשש ולחזק את מה שאתה טוען. אז הכל פתוח, אנחנו באמת עם ראש פתוח, וזו הסיבה שכמעט כל קבוצה יכולה להיכנס אלינו. אנחנו לא משיחיים ולא אלוהים עשה, ואלה צריך לסגוד את החייזרים, זה לא אצלנו. אבל אנחנו כן פתוחים לשמוע ולחוות אירועים ודברים חדשים. איפה הוא? איפה הוא נעלם? אני לא חושב שזה הצד שלהם שמביא ליותר אירועים ודברים כאלה, זה יותר הצד שלנו. קודם כל, קטע של תיעוד. היום כל אדם מסתובב עם מצלמה ועם מיקרופון ווידאו, וקל מאוד לתעד. זה לא מה שהיה לפני 30, 40 ובטח לא 50 שנה. אז יותר קל לתעד את הדברים האלה. מכיוון שהמון דברים הם נפיצים. זאת אומרת, אם מישהו רואה איזשהו אב"ם והוא לא נעלם לו מול הפרצוף, הוא ישר שולח בוואטסאפ, חברים, תרימו את הראש, תצאו למרפסת, מעל פתח תקווה יש אור שהוא בלתי מזוהה. ופתאום קל מאוד לתקשר את הדבר הזה, אז עוד אנשים יוצאים החוצה. עצם זה גם שהממשלות פתאום מתחילות לשחרר לנו דברים. אז אם עד עכשיו הציבור לא היה נחשף, לא בעיתונים ולא בטלוויזיה, או בוא נאמר בטלוויזיה זה היה ממש בנקודות ספציפיות, אז פתאום breaking news, הפנטגון משחרר 3 סרטונים ככה וככה, מאשש שהם אותנטיים, זה בכל הכתבות, כל הערוצים. אז יש לזה המון המון מרכיבים, זה לא רק הם, אוקיי? הם לדעתי ממשיכים לעשות את העבודה שלהם כרגיל פחות או יותר, אלא אם כן יש להם פרויקטים מיוחדים. אבל הם כן גורמים לנו להיות יותר חשופים לזה. המדיה עוזרת לנו, הממשל האמריקאי שלאט לאט משחרר לקראת איזשהו disclosure רציני כנראה, שיגיע, לך תדע מתי, והציבור. אז כל 3 הגורמים האלה גורמים ליותר publication של כל התחום הזה בכלל. שאלה טובה. כמו כל דבר בארץ, אנחנו הולכים אחרי ארצות הברית, אבל בדילי של 10-20 שנה. אז האם זה יצא? אני מאמין שכן. האם זה יהיה in my lifetime? I'm not so sure about it. אנחנו כן יודעים שיש מחלקה שחוקרת את הדבר הזה, לפחות בצבא. אנשים שנחקרו ותיעדו את העדויות שלהם, סיפרו מה, איך, למה וכמה. היחידה היא מאוד מאוד קטנה, ולא שומעים עליה בכלל. אז זה אנחנו יודעים. מצד שני, יותר ויותר טייסים. אנחנו כבר יותר מתקשרים עם כל מיני אנשים שמספרים לנו. טייסים גם צבאיים וגם אזרחים. מספרים לנו כל מיני אירועים של אורות שליוו אותם, אורות שהחליפו צבאיים, דברים שטסו להם במהירויות מסחררות. אז גם ההרגשה של אותם טייסים שיש איזשהו ארגון שכן אפשר לבוא ולשחרר גם אם אתה לא חושף את עצמך בשם רשמי וכולי, אלא מעביר תמונות או דברים כאלה, אז כן, יש איזושהי התעוררות בציבור ובגורמים קצת יותר ממשלתיים. מכיוון שפה הכל מסווג וכל דבר שייך לחיל האוויר וכל דבר הכי קטן הוא רץ קדימה, אז זה בעיה. אבל אנחנו כן יודעים שיש אירועים בארץ, שמטוסים טסים ומוקפצים על כל מיני דברים מוזרים שקורים להם, שרואים אותם על
מסכי מקם. לא יודעים לפעמים אם זה משהו עוין או לא עוין, פתאום זה נעלם לך מהמסך מקם. אז יש אירועים בארץ. יש אירועים בארץ, הממשלה מן הסתם יודעת מזה, וכמו בארצות הברית, זה ייקח זמן עד שאנחנו נגיע לאיזשהו disclosure. אני כמעט בטוח שברגע שיהיה disclosure בארצות הברית או במדינות אחרות גדולות בעולם, אז אנחנו לא נחכה את 10-20 שנה, ויחסית מהר אנחנו נלך גם כן למקום הזה. האם המוסד מעורב בזה, או גורמים ביון וכולי? אני מאמין שלא, אוקיי? אי אפשר לדעת מן הסתם, אבל אני מאמין שלא. אצלנו כל דבר זה האם מאיים על ישראל, לא מאיים על ישראל. זה פחות או יותר הייתה גם הגישה הרשמית בארצות הברית. האם זה מהווה איום על ארצות הברית, כן או לא? אוקיי, יש את התופעה הזאת, יופי. מאיים עלינו? לא, אוקיי, זה לא מעניין אותי בכלל. ולדעתי זה פחות או יותר גם הגישה שאנחנו רואים פה. מה ראית? וזה, אוקיי, מה עשה? נפצעת? קרה לה משהו? לא, אוקיי, תודה שלום. וזה פחות או יותר העדויות שאנחנו מקבלים. לא ידוע לנו על איזשהו מחקר או מחלקה מיוחדת שכל מה שהיא עושה כל הזמן זה רק מתעסקת רק בזה, או איזשהו פרויקט חשיפה או פרויקט משהו מעמיק יותר. מן הסתם, הכל יכול להיות, אבל כל עוד זה לא צף החוצה, אז אנחנו לא יודעים מזה. אנחנו לא יודעים אם זה נכון להם או לא. אנחנו היום מאמינים שהם עושים את זה. מה האינטרס שלהם, נכון או לא נכון? אם יש להם איזושהי אג'נדה, אוקיי? והאג'נדה יכולה להיות כפי שאנחנו רוצים להאמין, לא יודעים, אבל רוצים להאמין, שהיא בעצם לעשות איזשהו שדרוג ב-human race, כדי שנוכל להגיע לאיזושהי רמה בסיסית, ולהצטרף לארגון הבינלאומי, קונפדרציה הבינלאומית. זה כמו להיכנס ל-ECU באירופה. אתה חייב שיהיו לך סטנדרטים בסיסיים, אינפלציה בגובה מסוים, תל"ג באופן מסוים. אם אתה הצלחת להגיע למצב הזה, יופי, הצלחת להיכנס ל-ECU, לאיחוד האירופאי. אם לא, אתה נמצא שם, אבל אתה בחוץ. אנחנו כרגע כנראה בחוץ. אנחנו כן יודעים שאם הם היו רוצים, אז היו מעלימים אותנו. כי יש להם טכנולוגיה מאוד מאוד משוכללת, כמה עשרות אם לא מאות שנים קדימה, והם לא עושים את זה. שומרים עלינו מכל מיני מצבים, ובקשר, אנחנו יודעים שהם היו בקשר עם כל מיני גורמים ממשלתיים מאוד מאוד בכירים, כולל נשיאים. אז יש איזושהי אג'נדה, יש להם איזושהי מטרה מסוימת. גם כן, אנשים אומרים, מה, רוצים לשעבד אותנו, שנהיה עבדים שלהם. אוקיי, אז למה לא עשו את זה אתמול? לא עשו את זה. זאת אומרת, יכולים לעשות? כן. אז למה לא? לקחת לנו את כל המים. אין בעיה. יש להם בעיה לקחת את כל המים? לא נראה לי שצריכה להיות להם בעיה. אבל הם לא לוקחים לנו את כל המים. אז אולי הם כן באים בטוב. אז זו האג'נדה. לאיזו מטרה בסוף? האם משהו שאנחנו יכולים לתרום? IQ מסוים, סוג דם מסוים, שהם מנסים אולי קצת לשפר כדי שנוכל לעמוד, סתם את דוגמה, בלחיות בלי חמצן, נניח שאר היקומים בעולם, חמצן הוא דליל מאוד. אולי לשפר לנו משהו בגנים שלנו, כדי שנוכל לחיות בעולמות אחרים בלי להסתובב עם מסכות מסוימות. לא יודע, באמת לא יודע. אז זה הכל ספקולציות, הכל תיאוריות. אבל אני משער שיש להם איזושהי אג'נדה שהיא חיובית וטובה לנו, ל-human race ולא שלילית. טוב, דיברתי עם אבי, כי היינו בראיון משותף לערוץ ILTV, שהוא משודר באנגלית באינטרנט. כל הפרויקט הזה, או הבסיס, התחיל בתכלס, במשהו שבהתחלה חשבו שאיזשהו מטאור מוזר שבא והולך לעבור ליד מערכת השמש שלנו, ואחר כך נכנס למערכת השמש שלנו, אבל כל
הדבר המוזר והגדול הזה פשוט התנהג בצורה מאוד מאוד מוזרה. הוא שינה מהירויות, ודבר כזה לא אמור לשנות מהירויות. שולחים לאותם חפצים בדרך כלל כל מיני גלים, גמא ובטא וכולי, ומקבלים את התשדורת בחזרה, ואז גם מנסים לראות במה הוא מורכב. הוא היה מורכב מכל מיני חומרים שהריכוזיות הייתה מוזרה. אז החליטו לנסות לראות מה בכל זאת זה יכול להיות. חשבו שזה גם בעצם הראשון שנכנס למערכת השמש שלנו ממערכת שמש אחרת. אחר כך התברר שהוא היה בעצם השני, אבל הדבר הזה נכנס למערכת השמש שלנו, עשה סיבוב קצת מסביב לשמש ויצא החוצה. ואבי היה בעצם הראשון, פרופסור להב היה הראשון שטען שהדבר הזה הגיע מחוץ למערכת השמש שלנו, אז זה extraterrestrial מצד אחד. מצד שני זה לא היה עצם שמימי רגיל, לא קומט ולא כוכב שביט ולא אסטרואיד רגיל, אלא זה כנראה היה איזשהו פרוב, איזשהו גשש של טכנולוגיה מתקדמת יותר, והוא נשלח על ידי גורמים אחרים, extraterrestrials. מן הסתם, אחר כך עשו בדיקה מאיפה בדיוק הוא הגיע, ואז התברר לנו שהיה עוד דבר כזה לפניו, אז הוא היה בעצם השני הגדול. זה גם עזר לפרויקט שלו, לפרויקט גלילאו, כי הוא רצה לדעת, ועדיין רוצה לדעת, אוקיי, מי בונה, מה בונה, מי שולח, למה יש פרובס כאלה, מאיפה זה הגיע. הוא הצליח לגייס כמה מיליונים של זה, הצעתי לו גם את העזרה של מופון ישראל בקטנה, אם הוא יצטרך משהו לחפש או למצוא פה בארץ. וזה בעצם כל הרעיון. הרעיון הוא חדשני קצת שוב נגד הזרם, לא בדיוק בזרם, כמו פרופסור אשד, וכל אלה שהם בעצם הולכים נגד הזרם, אז הם בעצם pioneers, הם ראשונים, אבל אחריהם מגיעים עוד אנשים. זה בעצם כל החוזקה של התופעות האלה. אני לא בונה יותר מדי על הפרויקט הזה, אני יותר בונה על disclosures ברבים של כל מיני דברים שאו יחשפו או ישחררו לציבור. יכול להיות שגם פתאום נראה יותר פרובס שבאים לבקר אותנו מכל מיני מקומות, ויש המון תיאוריות. איך זה, ניקח את הירח, שזה דבר שכולנו מכירים. איך זה שזה אמור להיות כדור שבעצם מקיף את כדור הארץ, אבל אנחנו תמיד רואים רק את אותו צד. לכן, פינק פלויד, השיר, זה Dark Side of the Moon, כאילו תמיד היה חצי ירח שאף פעם לא הצלחנו לראות אותו. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי, כי יש המון תיאוריות לגבי הירח, אוקיי? אסטרונאוטים שנחתו שם וקיבלו מסרים של, חבר'ה, אתם לא לבד, אין לכם מה לעשות פה, עופו מפה. האם זו בעצם הסיבה שעשרות שנים לא חזרנו לשם, ועכשיו מחליטים לחזור, כן? יש שם מחצבים, יש שם אפשרות לקפיצה טובה יותר, להמשיך לכל מיני מקומות אחרים, כוכבים אחרים, גם להגיע למאדים, יותר קל אם אתה עושה את זה משם, מאשר לצאת את האטמוספירה של כדור הארץ. ולא עשינו את זה כל כך הרבה שנים, אז למה לא עשינו את זה? בכל זאת, הגענו לשם, היינו יכולים להמשיך את הפרויקטים. וכולם עצרו, הרוסים עצרו, האמריקאים עצרו, עוד סימן שאלה גדול. נמשיך עם הירח, עוד סימני שאלה. רצו לבדוק כל מיני ציוד, ושמו פרובס על האדמה, ובאיזשהו שלב אחת החלליות הביאה מנוע, והפילה אותו מגובה מסוים, ורצו לראות עד כמה הוא חזק, עד כמה הדבר הזה משפיע, ומה שהתברר, שציפור, כשאתה מפיל משהו והוא אטום לנפילה, שעושה בום, 1, 2, וזהו בשקט. ומה שקרה, שכל החיישנים מסביב קלטו תהודה. כאילו לקחת פעמון, נתת לו מכה מהצד ושמעת וואו, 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 וזה נמשך שעות, חלק טוענים אפילו כמה ימים. אז מה, עוד פעם, סימן שאלה. דבר כזה קורה רק אם מתחת לפני השטח
המקום בעצם בפנים חלול. אז האם זה חלול? האם הירח חלול? שוב, סימן שאלה. האם כל המבנה הזה של הירח הוא בעצם איזושהי נקודת תצפית, מושבה של extraterrestrials, שבעצם פיקחו עלינו כל השנים. בנו שם, לא יודע, מושבות מתחת לאדמה, חיו בצד השני של הירח, העבירו לכל הממשלות מסר, חבר'ה, אנחנו פה, אל תדאגו, אבל אל תחזרו, לפחות לא בשנים הקרובות. שוב, המון סימני שאלה. אבל אלה העובדות. העובדות לגבי הניסוי הן קיימות. העובדות שלא חזרו לשם קיימות. העובדות שלא אסטרונאוט אחד, אלא כמה אסטרונאוטים, אדגר מיטשל ועוד, אמרו, חבר'ה, אנחנו לא לבד. ראינו אורות על הקרייטר, על המכתש. ראינו שם אורות בקצה השני. כולם מסטולים, כולם זה, בכל זאת זה אסטרונאוטים. זה לא נרקומן או איזשהו שיקור מדרום העיר, סליחה, לשייכות לעיר. אז יש פה משהו, יש פה שוב סימני שאלה, חבר'ה. תחקרו, תבדקו, תוציאו את הראש מתחת לאדמה ותשאלו שאלות. זה כל המטרה של מופון. Tricky question, אבל בכל הדתות פחות או יותר יש לנו את אותה תשובה, כולל אזכורים היסטוריים. המלאכים, נשלחו לכדור הארץ כדי לעזור בפיתוח של כדור הארץ, ופה המלאכים התאהבו בבנות הארץ והולידו ילדים. דבר שהם לא היו אמורים לעשות לפי האלים, או אם אתה רוצה ללכת לכיוון שלנו, הייתה משלחת שנשלחה על ידי איזשהו גורם חייזרי. אמרו, חבר'ה, תשגיחו, כמו שפחות או יותר עושים היום, אבל בצורה אחרת, תשגיחו על בני האדם. אותה משלחת התערבבה יותר מדי, כמו סוכנים סמויים שנכנסים יותר מדי לעבודה, נכנסו יותר מדי לעניינים, והביאו ילדים. עכשיו, הילדים, מכיוון שהם היו היברידים, מתועדים בכל מיני מקומות כהענקים. וזה פחות או יותר נותן איזושהי תשובה לכל מיני מבנים ענקיים שנבנו בכל העולם. יש לנו בדרום אמריקה, יש לנו במצרים, יש לנו בהודו, יש לנו בסין, פירמידות ענקיות ומבנים מגליטיים ענקיים, שכל אבן 2 טון. היום, כדי להזיז אבן אחת של 2 טון, אתה צריך 2 או 3 עגורנים ענקיים, וגם אז זה לא בדיוק יושב כמו שצריך. ואותם מבנים יושבים בצורה כל כך מדויקת, אבן על אבן, שאתה לא יכול להכניס שם חתיכת נייר. מרוב דיוק וכו', והן מסוטטות. כאילו לייזר חתך אותם גם. מי הביא אותם, איך, למה, איך, אז אחת התשובות שמעלים כל הזמן, כי יש המון עדויות על הענקים האלה, בכל הדתות דרך אגב, ואני מזכיר לך, אם אנחנו מדברים על לפני 5,000, 4,000, 6,000 שנה, אז לא היה בדיוק תקשורת בין הבחור בהודו לבין זה בדרום אמריקה או בצפון ארצות הברית. אתה לא מתקשר אחד עם השני. ובכל זאת, כולם בנו פחות או יותר את אותם פירמידות. ואותם גם ציורים במערות ודברים כאלה, אבל גם פסלים. מצרים, יש לנו קורה בתוך הפירמידה, ששם אנחנו רואים צלחת, קליטה, לוויין, רחפת, כל מיני דברים שאתה אומר, רגע, מה הולך פה? זה משהו מודרני. ואנחנו מדברים על לפחות 3,000-3,500 שנה. אז אנחנו רואים את זה, יודעים שזה קיים, אבל צריך לחשוב גם עוד קצת, כי הדבר הזה בגובה של 3 מטר, הקורה הזאת, מעל הראש. צריך לחשוב שמישהו היה צריך להרים שם קורות, לטפס למעלה, להגיע לגובה הזה של 3 מטר, מישהו שהוא סטט ויודע לעצב פסלים, הוא היה צריך לקבל איזושהי סקיצה ממישהו שצייר לו ואמר לו, תעשה ככה וככה, כי זה לא בדיוק רוח הקודש שנפלה עליו, ואותו בן אדם סרטט ופיסל את מה שנתנו לו.
עכשיו השאלה היא, מי נתן לו? והשאלה הגדולה עוד יותר, למה? זה הדבר היחיד שאנחנו יודעים שקשור לטכנולוגיה שלנו, של היום, של 3,000 פלוס שנה אחרי. אבל מאיפה הטכנולוגיה הזאת, או מאיפה צץ הרעיון, או למה לעשות את זה על אותה קורה? כאילו מישהו נתן לו סרטט לו מה לעשות. מאיפה זה הגיע? וזו דוגמה אחת. יש לנו את מצ'ו פיצ'ו ובעוד מקומות בדרום אמריקה, שאתה רואה רחבות ענקיות בין כל המקדשים, ומלא מלא פסלים בגדר של אותה חצר עם חיות. אז אתה רואה נחש, ואתה רואה משהו שנראה כמו צבי, והמון המון חיות, ופתאום אתה רואה דמות שאתה מסתכל ואומר, רגע, זה דמות של אסטרונאוט. אתה רואה ריבוע בתוך ריבוע, וראש אנושי כאילו בפנים. מאיפה זה? מי נתן לאותו בן אדם את זה? הוא אומר, פה אתה עושה את הנחש, פה אתה עושה את זה, פה אתה עושה אסטרונאוט. מאיפה בא לו האסטרונאוט? אז האם ביקרו אותנו לפני 3,000, 4,000, 5,000 שנה? היום העדויות, וגם כל התיאוריה של Ancient Aliens, התשובה היא כן. האם הם עזבו באמת כמו שטוענים וחוזרים אחר כך? לא יודע, אולי חלק עזבו, חלק נשארו. אנחנו לא יודעים, אבל יש כל הזמן עוד עדויות ועוד עדויות ועוד ממצאים ועוד משהו שיוצא החוצה וחופרים ומגלים עוד פעם משהו ועוד פעם משהו. ושוב, אלה כל סימני השאלה. יש תיאוריה שטוענת שכשמשה, דרך אגב, משה, אנחנו יודעים שמצאו אותו על הנחל, אבל מי שם אותו בדיוק בנחל ולמה? יש המון תיאוריות שהוא היה ג'ינג'י והיה קצת שונה, וזו הסיבה גם שניסו להשית אותו שם, כדי שלא יתפסו אותו ויהרגו אותו, הרי זה בעצם היה כל הרעיון המקורי. וטוענים שאחד הדברים כדי להציל את בני ישראל, כי זה הסיפור שלנו לפחות, היה שכן, הוא עלה על הר סיני, נלקח כנראה על ידי איזשהו גורם, אמר לו, אתה רוצה ככה וככה, זה הייעוד שלך, אתה שונה מאחרים, תדדם, זה הייעוד שלך, תעבוד לפי חוקים א', ב', ג', ד', אנחנו נעקוב אחריך. ואז יש לך כל מיני סיפורים בתנ"ך אפילו, אוקיי? של הסנה שהוא בוער ואיננו קל. כאילו, בתכלס, אתה לוקח שיחים, אתה מביא אותם, הם נשרפים, אז מה פתאום לא הוא קל? אז יש את הפירושים התנ"כיים וכולי, אבל בהיגיון הפשוט, איך זה סנה שבוער ולא הוא קל? איך אליהו עלה בסערה השמיימה? לאן זה השמיימה? אוקיי? ולמה בסערה? אבל אם תחשוב במונחים שלנו, אוקיי, אז הגיע חללי, זה כמו הליקופטר, נכון? עושה המון אבק, רעש, בלגנים, מעיף כל מה שיש לך בצד, מעיף לצידה. אז אם אני עולה היום על הזה, ולוקח ילד בן 3 שרואה פעם ראשונה הליקופטר, וואלה, טל עלה בסערה שמיימה. הגיע משהו מסוחרר כזה, והעיף הכל מסביב, ועלה להם בסערה. אז כן, אז גם אליהו עלה בסערה שמיימה. אז יש לנו המון דברים. קח את ספר חנוך. אני לא יודע מי מהחבר'ה קראו פעם אחת את ספר חנוך. ספר חנוך נחשב לאחד הספרים החיצוניים שלא נכנסו לתנ"ך, ולא בכדי. אוקיי? כי התיאורים שם הם מאוד דומים לתיאורים של עלייה השמיימה על ידי חייזרים, נלקח וכולי. הקטע עם חנוך שהוא שונה מהשאר. גם בתורה, אוקיי? בתנ"ך. רשום שם את כל השושלת של אברהם אבינו, הוא וכל הנכדים, נינים וכולי, וגם כן יש שם כמה דברים מוזרים, אוקיי? וימת בגיל 940, אוקיי? ויקבר. זאת אומרת, הוא הגיע לגיל 940, שתכף ניגע בזה גם כן, וקברו אותו. וככה כולם, עד שמגיעים לחנוך. וחנוך גם כן עבר את 900, אבל לא ימות. וילקח השמיימה, ולקחו אותו. הוא נלקח, חזר ונלקח עוד הפעם, והוא לא נקבר פה בכדור הארץ, נקרא לזה ככה. אז איפה הוא נקבר? האם הוא עדיין בחיים? לא יודע. איך זה שאנשים מגיעים לגיל של 900 ומשהו? שזה גם כן שאלה.
אז אחת התיאוריות אומרת, הבן אדם מגיע נניח לגיל 40, נלקח למעלה, אוקיי? כאחד מהשושלת של אברהם אבינו וכו'. אז הוא מיוחד, יש בו משהו מיוחד, אולי באישיות, אולי בדם, אולי בתקשורת, אולי טלפתי, לא יודעים. והוא נעלם ל-900 שנה. וחוזר, או אחרי 800 שנה, מחזירים אותו, ואומרים, רגע, מה עכשיו חזרת מהחללית? מי אתה? האבא שלי היה ככה וככה וככה. אוקיי. בינתיים יש לך בני נינים, לפי החישובים שלנו, אז אתה כרגע בין 800. אוקיי, הוא חי עוד איזה 60-70 שנה, באמת בגיל 900 ומשהו, כי לפי החישובים שלנו, אלה השנים שעברו. אז זו לפחות אחת התיאוריות. האם זה נכון? לא נכון? אנחנו לא יודעים. אבל זו תיאוריה מעניינת. אוקיי, אז בואו נעשה קודם כל הפרדה בין ההטבעות של דברים שנוחתים פה ומשאירים לנו סימנים, כי ב-90% מהמקרים שאני לפחות מכיר, ואני קורא הרבה דיווחים גם מארצות הברית, דברים שנוחתים, ואנשים גם טוענים שראו משהו מהווה ורוד ועניינים, יש ממצאים. הממצאים הם אדמה דחוסה, אבל זה גם אני יכול לעשות את זה, אבל הממצאים גם כוללים או קריאות EM אלקטרומגנטיות, שאם אתה בודק באותו עיגול שכביכול עמד שם משהו, אתה רואה קריאה גבוהה, ואתה יוצא חצי מטר החוצה, קריאה היא רגילה, שזה דבר אחד. לפעמים יש קריאות רדיואקטיביות, אוקיי? ואז רק מונה גייגר יכול לגלות את זה. וזה משהו שגם אם אני בא ועושה הטבעה עם צלחת גדולה ומשטיח את האדמה, אני לא יכול להשפיע בצורה אלקטרומגנטית בצורה כזו או אחרת. וזה קורה הרבה מקרים. אוקיי, היה לו לפני זה שנה בערך, אירוע מדרום בטקסס. לא ארחיב את זה יותר מדי, אבל קראו למופון, ומופון לקח גם דגימת אדמה. היו קריאות, היה עיגול אחד מרכזי, ועוד 5 עיגולים יותר קטנים מסביב בחצי גורן. זה לא היה שלם, לא עיגול שלם. אז זה היה מאוד מעניין, יש לי תמונות של זה, כי הייתה כתבה מאוד גדולה על הנושא הזה. אז זה דבר אחד, זה הסימנים של הנחיתות. הקטע של המעגלי תבואה הוא יותר מורכב, ושוב, אני אקח את זה בצורה אמפירית, אוקיי? אז נכון, מדי פעם יש אנשים שאומרים, כן, באנו עם כל הכיתה, באנו עם כל האוניברסיטה, עשינו מעגלי תבואה. נכון, עשו מעגלי תבואה. ההבדל בין המעגלי תבואה שהם עשו, לאלו שאנחנו מאמינים שנוצרו על ידי גורמים שהם מחוץ לכדור הארץ, הם מאוד מאוד ברורים. נתחיל בדבר הכי פשוט. הדבר הכי פשוט זה שהיום או בשנים האחרונות מעגלי התבואה נעשו כל כך מורכבים, שגם אם אתה תעבוד על זה שבוע, אתה לא תצליח להגיע לרמה של גם דיוק וגם בתכלס יופי בעבודת היד מול העבודה של נקרא לזה חוצנים. זה 30 עיגולים, זה 30 עיגולים שנמצאים בתוך משולשים בדיוק מרבי, שנמצאים בתוך ריבוע גדול, בתוך ריבוע אחר, וכל מיני תרכובות כאלה, שזה לא גם דברים של 3-4 מטר, זה גם יכול להיות בגודל של קילומטר. עכשיו, משהו של קילומטר, חבר'ה, זה משהו ענק. ענק, ממש ממש גדול. אז המורכבות היא כזאת שאתה רואה מתי זה ידי אדם, כי זה לא בדיוק ישר, וזה קצת ברח ימינה, וטיפונת ברח שמאלה, בייחוד שאתה אמור לעשות את זה מהיום למחר בלילה. אוקיי? אז זה דבר אחד. הדבר השני, כשאנשים עושים את זה, הם לוקחים או קרש או כל דבר אחר, משטחים את התבואה, ודרך אגב, זה לא רק תבואה, זה על קרח, זה על חול, זה על כל דבר יכול להיות, אבל אנחנו יודעים הרבה מקטע של תבואה. הם משטחים את האדמה הזאת. מה שקורה לאותה שעורה, חיטה או מה שזה לא יהיה, היא פשוט
מושטחת לאדמה. באירועים האמיתיים, לכל חיטה או שעורה או מה שזה לא יהיה, יש את הגבעול, יש פיקה, ואז יש את השערות או את הפרי. בכל המקרים האמיתיים, הפיקה הזאת, שהיא בדרך כלל מלאה במים, כי היא שואבת מים מהאדמה, וככל שהשערות או הפרי צריך, היא שולחת את המים למעלה. אבל הדבר הזה בדרך כלל מלא במים. כל הפיקות מפוצצות מבפנים החוצה. אז אתה רואה את הקליפות כאילו בצורות של פתיחה החוצה. דבר כזה קורה רק אם יש לך סוג של אנרגיה כמו של מיקרוגל. תיקח מים או ביצה, שים אותה במיקרוגל, היא תתפוצץ החוצה. הרעיון הוא אותו רעיון. אותן פיקות מתפוצצות החוצה, וזה אין לך, וזה משהו אמפירי, אוקיי? אין לך, אתה לא יכול לעשות את זה גם אם אתה רוצה בשדה אפילו של 10 מטר. אין לך אפשרות לפוצץ את כל הפיקות הקטנות האלה החוצה, ולסדר אותם בצורה המעגלית, משולש, או כל צורה אחרת שאתה רוצה לעשות. מעבר לזה, יש כבר לפחות 2 סרטונים שרצים ברשת, על צילומים של איך הדבר הזה נעשה. אז הייתה מצלמת אבטחה מעל איזשהו גבעה מסוימת, שחלשה על שטח, על שדה, ואז רואים נקודת אור שמסתובבת בצורה כזאת על השדה, ו1, 2, 3 שניות אחרי זה פתאום אתה רואה את הציור או את הסרטוט של המעגלי תבואה צצים. עכשיו בואו נוסיף עוד משהו. יש פרופסור באוניברסיטת סנטה קלרה בקליפורניה, שהוא פרופסור לפסיכולוגיה. הוא ידיד שלנו של מופון. והוא אישר לנו לעלות סרטון בערוץ היוטיוב שלנו. יש לנו ערוץ יוטיוב. הסרטון הזה בעצם שאל שאלה. למה שמישהו יתחיל לעשות עבודה כזאת בעיניים של מעגלי תבואה? מה האינטרס הפסיכולוגי שלו, כי זה התחום שהוא בא ממנו, למה בכלל לעשות דבר כזה? ואם זה לא הוא, אז מה זה כן? ואם זה הוא, אז למה הוא עושה את זה? והוא אומר שהוא חקר, ובסרטון, זה סרטון ארוך של 50 דקות, אבל סרטון מאלף שאני ממליץ לכל אחד לצפות בו, הוא בעצם מראה המון אירועים של מעגלי תבואה. אז הוא הראה שם סוגים שונים, אבל הוא אמר, יש פה משהו מעבר. אנחנו כבר מבינים שזה מסובך מדי וזה מורכב מדי ואי אפשר לפוצץ את כל הזה, אבל בכל זאת יש פה משהו מעבר. עכשיו, אני פרופסור לפסיכולוגיה, אבל יש לי קולגות. יש לי קולגה לספרות ולכימיה ולביולוגיה ואסטרונומיה וכל תחום שאני רוצה. ומה שהוא עשה, הוא שלח את התמונות האלה של המעגלי תבואה לכל הפרופסורים, ושאל אותם, אתם רואים פה משהו? זה אומר לכם משהו? והוא התחיל לאט לאט לקבל תשובות. היה מעגל תבואה מסוים, שהפרופסור למתמטיקה חזר עליו ואומר לו, מה, אתה לא רואה את הפאי? 3.1415, 927, אתה יודע... אז הוא אומר, איך אתה רואה את הפאי? הנה, בוא תסתכל. והוא הראה לו, איך רואים פאי במעגל תבואה. הוא אומר, וואו, נכון, אתה צודק. עכשיו אני רואה את זה. ושלח את זה הקולגה שלו בכימיה. ואז הוא אומר לו, מה, אתה לא רואה? יש פה מים. מה מים? H2O. זה ה-H, זה 2, זה ה-O. נתנו לך מסר של מים. והדברים לאט לאט פתאום הסימונים מתחילים ליפול. ואנחנו כנראה מקבלים כל מיני מסרים מחוץ לכדור הארץ. עוד משהו שעכשיו נזכרתי, אחת מהאפולואים שלחה דיסק עם כל הפרטים של כדור הארץ. שלחנו מספרים 1 עד 10, והגנום האנושי, ה-DNA שלנו, הצורה של בן אדם, וכל הפרטים הבייסיק של הבייסיק, מוזיקה וכו', וכל זה צרוב על דיסק מזהב. וזה נשלח. ואחרי כמה שנים טובות, דרך אגב, המעגל תבואה הזה נמצא מעבר לנחל, ששם יש צלחת לוויינים. אז יש צלחת לוויינים, הנחל, והתשובה שאנחנו קיבלנו מהם היה ממש ליד, שזה היה משהו סימבולי כזה.
ושם אתה רואה בדיוק את אותו דפוס של הזה, אבל במקום פרצוף של Human שאנחנו ראינו, אנחנו רואים פרצוף של חייזר. במקום ה-DNA הרגיל, הסללום שאנחנו רואים, אנחנו רואים סללום כפול. אז מי שלח את זה? למה שלחו את זה? אוקיי? אנחנו מאמינים שזה איזושהי תשובה לדיסק שאנחנו שלחנו עם אפולו באותה משלחת. שוב, סימני שאלה, אבל המטרה היא לדעתי להעביר לנו כל מיני מסרים. אולי פה ושם יהיה גם טכנולוגיה, איזושהי נוסחה שאנחנו יכולים להשתמש, או פיצוח ככה וככה, או תשתמשו בזה במקום להשתמש בזה. וזה כל מיני דרכים, עוד דרך, בוא נאמר ככה, להעביר לנו אפשרות להתקדם טכנולוגית. אנחנו כל הזמן יש לנו דברים חדשים. טיק טוק פתחנו לא מזמן כדי להנגיש את זה לחבר'ה צעירים יותר, כי סטטיסטית בחיתוך הדמוגרפי, 2/3 אנחנו גברים בקבוצה ושליש נשים, והרוב הוא גילאי 45 עד 55. הבא בתור זה 35 עד 45, אבל אנחנו רוצים להנגיש את זה עוד יותר, אנחנו רוצים להנגיש את זה לסטודנטים, לחיילים. אנחנו רוצים להביא את הדבר הזה של חבר'ה, תגרו קצת את הראש, תגרו קצת את העיניים, את האוזניים, יש פה משהו מעבר, בואו תלמדו קצת. ואחת המטרות שלנו בכלל, כבייסיק, זה ללמד את הציבור. אז אנחנו כן רוצים ללמד את הציבור, ואנחנו עושים את זה בכל מיני דרכים, אם זה הרצאות, אם זה הטיק טוק עכשיו שפתחנו, ערוץ הפייסבוק שלנו שאנחנו גדלים בקצב מסחרר, ממש כאילו, כל כמה ימים יש לנו בין 5 ל10 אנשים חדשים, כי זה עובר מפה לאוזן, ובסוף זה לא יעזור, כאילו כולם בסוף יהיו בסיפור הזה. פעיל, לא פעיל, זה כבר סיפור אחר, אבל אנשים ירצו לדעת מה קורה בעולם, מה קורה בתחום. מעבר לזה, אנחנו ניוזלטר חדש, אנחנו הולכים להפיץ, אז כל מיני עדכונים חדשים. חשוב לנו מאוד מאוד הקטע האישי, להיות off the grid, לא רק באינטרנט וכולי, אז לכן אנחנו עושים את הפעילויות עם הילדים, תהיה הרצאה למבוגרים, אז פשוט תעקבו, תכנסו לקבוצה שלנו, תעקבו, כל הזמן יש משהו, כל הזמן יש דברים חדשים, אנחנו מגייסים עוד, אנחנו מחפשים איש שיווק, אנחנו מחפשים בן אדם או חברה שיכולה להפיץ, הייתה לנו חברה שעשינו חולצות וכוסות וכובעים ועוד כל מיני מוצרים, אנחנו מחפשים עוד איזה, כל רעיון שיש לכם, תבואו, אנחנו תמיד שמחים לשמוע, תמיד נקבל עוד אנשים שמוכנים לתרום, כולנו תורמים, כולנו זה עמותה וכולם עושים את זה בהתנדבות, ואנחנו מחפשים עוד אנשים, אז תבואו, יהיה מעניין, אני מבטיח לכם. אני חושב שהמסר צריך להיות די פשוט. קודם כל, תוציאו את הראש מהאדמה, אוקיי? אנחנו לא בת יענה, תוציאו את הראש, תסתכלו מסביב. הרבה חברים שלי התחילו מה אתה מאמין בשטויות האלה, אבל גם שאלו, אוקיי, אז יש חייזרים, אז מה? איך זה משפיע עליי בזה שאני הולך לעבודה ואני צריך להביא משכורת ולהריץ את הילד לחוג? עזוב אותי, כאילו, תן לי לחיות. אז נכון, זה עזוב אותי ותן לי לחיות, אבל אנחנו יכולים לחיות יותר טוב. אנחנו יכולים לשנות, בטח מבחינה טכנולוגית, המון דברים. היום אנחנו מושתתים על נפט. אוקיי? וכמה מדענים אמרו, בטח שצוחקים עלינו היקום, כי אנחנו אולי המדינה או הכדור היחיד שכל האנרגיה שלו והמון ביי פרודקט מנפט, וזה וזלין וזה כיסות פלסטיק, שגם כן הכל מיוצר מהנפט, חיים ומשתמשים בזבל או ביי פרודקט של דינוזאורים שהיו פה לפני מיליוני שנים. וזה בעצם האנרגיה שלנו. עכשיו, תתאר לך שמגיעה איזושהי טכנולוגיה מתקדמת, ואומרת לך, אתה רואה את הקוביית סוכר הקטנה הזאת? תדחוף את זה לטנק הדלק, וזהו, אתה לא צריך למלא יותר דלק. גמרנו. איפה היינו לפני 50 שנה, בלי המיקרוגל? היום, זה כמעט בכל בית יש היום מיקרוגל. עכשיו, זו טכנולוגיה שלא הייתה קיימת לפני 15-20 שנה בוודאות. הפלאפונים שלנו. אז יותר קל לנו היום לפתח דברים ולחיות
ואנחנו יכולים להספיק לחקור יותר דברים, כי יש לנו יותר זמן. אז כל הקטע של הטכנולוגיה רק משפרת את איכות החיים שלנו. ומה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים את השקט שלנו, לא רוצים שיהיו פה מלחמות, רוצים שנוכל ללכת ולגדל את הילדים בשקט, שנוכל להתעסק בתחביבים ודברים שאנחנו אוהבים, ולא לדאוג מפיצוצים או כל דבר אחר. אז כן, אנחנו כן רוצים לשפר את איכות החיים שלנו. ואני מאמין שאותה טכנולוגיה חייזרית יכולה לעשות את זה. אז כן, תוציאו את הראש, תראו שיש פה המון סימני שאלה. וכן, גם אני, עד שלא יבוא אליי חייזר ויגיד, נעים מאוד, קוראים לי גנגניה, ואני אגיד לו, נעים מאוד, קוראים לי טל, אז כן, אני עדיין סקפטי. שוב, אני משתדל להיות אמפירי כמה שאני יכול. אבל בכל האמפיריות הזאת, יש פה לא כמה סימני שאלה, יש המון סימני שאלה. וכל הזמן צצים עוד סימני שאלה. אז תשאלו את עצמכם, האם אנחנו באמת לבד? היום אני יכול להגיד לכם בוודאות, אנחנו לא לבד. 10 סיבות שחלקם בהרצאה או ברעיון הזה. המון סיבות. חבר'ה, אנחנו לא לבד. אז בואו נחקור ובואו נשפיע קצת יותר ובואו נשאל את הממשלות את השאלות הנכונות ונבקש עוד מידע ונעשה דיסקלוז'ר של חבר'ה, צאו החוצה, יש, אין, אתם בקשר, לא בקשר, מה הסכמים, למה, כמה, בואו נשפר את איכות החיים שלנו. וזה בשורה תחתונה, זה מה שאנחנו רוצים לעשות. וככל שיהיו יותר אנשים שיתעניינו בזה, ויותר אנשים שיהיו בקבוצות, ויותר אנשים שידברו, ויותר אנשים שיפיצו, אז יהיה לנו יותר כוח. וזה שורה תחתונה, כפי שאמרתי קודם, זה רק בשבילנו. אז אנחנו עובדים בשביל עצמנו. אנחנו, הילדים שלנו, וכו'.